האם אתם חשים כאב, נימול או שריפה ברגל או ביד? האם הצוואר או הגב כואבים לכם ואתם מתקשים בביצוע פעולות יומיומיות? כנראה שאתם סובלים מפריצת דיסק. אצלנו במרכז לטיפול בכאב בנס ציונה, יש מגוון של שיטות טיפול אפקטיבי במיוחד לכאב שלך. אנו משלבים טיפול בשיטת הרכבות האנטומיות, דיקור נוירולוגי יפני, טיפול בטריגר פוינטס ושיטות נוספות, שאותן אנו מתאימים לאחר אבחון מיוחד בשיטת הרכבות האנטומיות ושיטות בודי רידינג. גם אם כבר ניסיתם מגוון טיפולים קונבנציונליים ולא מצאתם הקלה לכאב, אתם מוזמנים לבוא כדי למצוא פתרון ולהביא סוף לסבל שלכם. עד שנתראה, שיהיה לכם יום בריא ונטול כאבים.